לקחת את ה... לא מתכוונים לפרוש, אז מותק אל תניחי, זה טרייד דפוק בראש של שתי סרוטים ופסיכי. במול המיקרופון אני אומר מה בא לי, אם זה בא לך טוב אז זה בדוק יהיה ויראלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי, כי לא בא לי להיות נורמלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבלבל אותנו, שבו עכשיו בשקט או תשאירו איתנו. כולם עכשיו להסתכל עליי, היום בקש אני לא משתים את זה אליי, להתרכז כל דור לא עקור פעמיים, כולם בקרחנה לא רואים בעיניים. אני רוצח, לוקח את המיקרופון ורוצח על כל 2000 שלטי, יש רק אחד שבורח, המנתח פותח לכם את הלב עם מפתח, אני מתאמן באולפנים על הבמות לנצח, זה לא דור מסביע, אני על דור הירח, אישית אני מעדיף את הקהל שלי שמח, זורק עוד קיסם למדורה, ותראו מה קרה, בשנייה המקום מתלקח. לא בא לי, כי לא בא לי, כי לא בא לי להיות נורמלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. סטופידי בומבידי בומבידי בבא, בא מלמעלה כי זה הזמן לה. סטופידי בומבידי בומבידי בבא, בא מלמעלה כי זה הזמן לה. סטופידי בומבידי בומבידי בבא, בא מלמעלה כי זה הזמן לה. סטופידי בומבידי בומבידי בבא, בא מלמעלה כי זה הזמן לה. הנה בבום, נכבוש את המדינה ואז נריד את היקום, כי אני לא נורמלי, זה לא סוד. אידומי, צוקי, איזי, בא לי עוד. הנה בבום, נכבוש את המדינה ואז נריד את היקום, כי אני לא נורמלי, זה לא סוד. אידומי, צוקי, איזי, בא לי עוד. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבלבל אותנו, שבו עכשיו בשקט או תשאירו איתנו, כולם עכשיו להסתכל עליי, אני לא מבקש